כידוע לכולנו, שעם ישראל בכה ביום שבאו מרגלים, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אעשה לכם בכייה של דורות. ואומר, הבכייה של חינם במדבר סיני, בקדש ברנע, זה הביא את חורבן בית המקדש. לכאורה, מה הקשר בין המרגלים שבאו לדבר שרה על הארץ לעניין המקדש? אבל הבאתליה, אנחנו יודעים שכשם שיש מרגלים שהם דיברו נגד ארץ ישראל, וקם יהושע בן נון, וקם כלב בן יפונה, מול הנשיאים שהם חכמי ישראל, כולם היו אנשי סנהדראות, ראשי בני ישראל המה, והם היו נגד ארץ ישראל. יוצא שלפעמים גם תלמידי חכמים טועים. לכאורה, אחרי רבים להטות, יש 10 מרגלים, ואילו כלב בן יפונה ויהושע זה 2. אז אחרי רבים להטות, אבל לא תהיה אחרי רבים לרעות. וזה המצב בארץ ישראל, שבסוף מי שזוכה להיכנס לארץ זה יהושע בן נון, וכלב בן יפונה ודור המדבר מת במדבר. זה מה שקורה אצלנו. יש דור המדבר, דור של גלויות, שאומרים שאסור לעלות לבית המקדש, אסור להקריב קורבנות, צריך לחכות למקדש משמיים, וכל מיני דברי האגדה. יש טעות גדולה, לא תהיה אחרי רבים לרעות. כל הנאספים כאן היום, ואם עולים פה היום 1,000, 2,000 ו-3,000, כל 3,000 האלה, כולם יהושע בן נון, כולם כלב בן יפונה, שאמרו, לא נעלה, וירשנו אותה, כי יכול נוכל לה. בזכותם של כל יהושע בן נון וכלב שעומדים כאן עכשיו, נזכה כולנו להיכנס במהרה לחצרות בית השם. אנחנו הולכים בעקבות, מדברים על שם גדולי ישראל. גדול ישראל, דבר ראשון זה משה רבנו, שציווה אותנו לבנות מקדש ולהקים קרבנו. זה הרמב״ם, זה רבי יוחנן בן זכאי, שאמר מהרה ייבנה המקדש. אנחנו הולכים בעקבות גדולי ישראל האמיתיים של כל הדורות, כולל הרב קוק זצ"ל, שהרים את דגל ירושלים, שאמר שזה דגל המקדש, דגל המקדש והסנהדרין. אנחנו הולכים בעקבות גדולי ישראל האמיתיים, בסופם של כל אלה ההולכים בדרכם, לראות בעינינו כל המתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה במהרה בימינו, אמן ואמן.